אז מה כוכבים? היום אני אראה לכם את המשתמש פורטנייט שלי. בעצם זה... בואו נתחיל מהסקינים. אנק, אלת אהבה, כל העיצובים, גם פוסידון, כל העיצובים. בואו נשים את הכתום, אני אוהב אותו, וכל העיצובים שלה. ויש לנו את ארס, שאין לי בינתיים שום עיצוב לו. יש את הזאב, יש פה את מידס, יש מחושב, זהב, ויש רגיל. ומידס מאוד עלה לי איזה 2500 ויבקס. ויש לנו פה את האדס, זה כל העיצובים שיש לי לכל. ויש לי את קיטי קאט, יש לי את קאט, וזה העיצוב היחיד שיש לי אליו. דווקא די יפה. וגם יש לי את אן במצב אבטר, קורה, זאת וזאת. סיימתי את כל המשימות כמובן. אותו יש לי אותה, וכל העיצובים שיש לי אליה. והספקתי לסיים את הבטלפוס הקודם, כאילו הספקתי עד לבל 100 ומשהו, אבל הסקין היחידי שהשגתי עוד עיצוב. יש לי את הנמר, וכל העיצובים. והכי יפה לדעתי, יש לי את מלכת החרבות, יש לי את מדוזה, כל העיצובים האלה. ויש לי פיטר גריפין הרגיל. יש לי את ולריה, את ג'ונזי מהעונה הקודמת, זהוס, כל העיצובים, וצוקו, ולדעתי צוקו זה סקין טוב. מי שלא אוהב לא אוהב, שכן אוהב כן אוהב. וזה כל התיקים. אין לי כוח לעשות עכשיו איבנטים וכאלה. עכשיו אני פשוט אראה לכם את כל השפיקקסים. הגליידרים,
יש לי את אפה ויש לי אלה פשוט. יש לי, זה הצליחות שלי. וכמובן יש לי בוגי דאון, כמובן. וזה כל הדברים שיש לי. זה חלק מהם. זה כל מה שיש לי, צופים וכאלה. זה הדברים קיצר שיש לי. וזה לא כל כך צריך להרחיב. כל יום. טוב, נראה שהוא לא רוצה שזה יחליף לי. שלא. התמונות, בוא נלך מההתחלה. הופה, הופ, כל התמונות. שכחתי להראות משהו. זה כל העיצובים שיש לי אליו. אני לא רוצה שאחרי זה תשפטו אותי. למה לא עשיתי לסקינים את הכל לפחות. ותסתכלו, יש לי 2250 ויווקס. זה כל צווי נשקים. וזה הרכבים, לא כל כך צריך להרחיב על זה. טרות כאלה, ארבעת אומות, גיטרת הזהוס, מיקרופון, תופים, פנטר, וכל האלה של המוזיקה. ויש באטל פאס וזה, בקיצור סיימתי הכל. בואו נדלג על זה מהיר. זה טק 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 טק, בואו נתקתק את זה שראה רעה. ואת הסקין הזה עוד מעט אני אשים, שיסיק. זה כל מה שהסקתי עד עכשיו, לא תקתקתי את זה. ויש תלת אהבה פה, גם היא סוף שלה. קורה. וזה
תגידו לי אם הייתם רוצים לראות אותי משחק באטל רויאל. אם כן, אז תגיבו. אם לא, אז פשוט תכתבו בתגובות. תודה שצפיתם בי, אם צפיתם. יאללה ביי.